לנסות כל הזמן לראות בחיים שלו, זה להגיע לשלמות. אני לא רוצה להגיע לשלמות. כל אדם שואף להגיע לפסגה, מי פחות ומי יותר, אבל תכלס, העיניים של האדם נמצאות באמת, שהוא רוצה להצליח, בשביל זה הוא עושה פעולות. אם אדם לא היה רוצה להצליח, לא עושה שום פעולה בחיים שלו, היה רק יושן. כל פעולה שאתה עושה זה כדי להתקדם, להגיע לאיזה משהו שאתה רוצה, אתה רוצה לאכול, אז אתה הולך לשולחן. אתה מגיע לאוכל שלך. אתה רוצה לשתות, אז אתה הולך לבאר או לברז. אתה רוצה שיהיה לך אוכל, אתה יוצא לקניות. אחרי זה הדרך, כל פעולה שהאדם עושה זה כדי להתקדם למשהו שייתן לו את השלמות שלו. האדם, כל ימיו, המציאות שלו צריכה להיות להגיע אל השלמות. שזה האדם נולד. אדם נולד חסר כדי להשלים את עצמו. עיר פרא אדם יוולד, אדם נולד פרא, ובידו להפוך את עצמו לאדם, כמו שכתוב בפסוק, הקדוש ברוך הוא אומר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. אז הסבירו נפלא, נעשה אדם כביכול, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אני ואתה יחד נעשה אדם. אני הייתי עושה, עשיתי אותך עיר פרא אדם, ואתה תהפוך את זה לאדם שלם. שלמות של האדם, שכן רואים את זה בדרכים אחרות, כן, חילונים, אז הם חושבים שהשלמות שלהם זה להגיע, להיות פרופסורים, להיות מתמטיקאים, להיות, אני יודע מה, איזה הוגה דעות, להיות איזה אנשי רוח, חולי רוח, כל מיני, אני יודע מה, רוצים להגיע, לא יודע לאן. והוא רוצה להיות נשיא, והוא רוצה, כן, כל אחד יש לו איזושהי הבנה בשלמות שלו. אבל אנחנו כיהודים יודעים מהי השלמות. יודעים שהשלמות לא תלויה, איך אומר הרמב״ם, חיי בעלי, החוכמה. ומבקשיה, בלא תלמוד תורה, כמיטה חשובים. זה כמו מוות. למה? זה כלום. אתה יכול לראות אנשים שעוסקים בכל מיני חוכמות, אבל הם חוכמה שמחוץ לו. זה מחוץ לו. איך אמר פעם מישהו? מי שעכשיו הנדסאי, והוא לומד על משולש, הוא לא צריך לנסות לעשות את עצמו בצורה של משולש או בעיגול. חוכמה היחידה, שהיא חוכמה, שהיא טובעת ממך להיות שלם, ממך, מהאישיות שלך, מהאדם שבך, להשלים את עצמך, שהיא לא מדברת על דברים חיצוניים, אלא עליך, על המציאות שלך, זוהי התורה שלנו. שהיא תובעת מהאדם שלמות של מידות, שלמות של דרך ארץ. יכולים לראות אנשים שהם יכולים להיות חכמים גדולים בכל מיני חכמות העולם, אבל מטבעם, ממידותיהם הם מושחתים והם פירי אדם. כי אין שום... אין שום נוסחה כזאת שאתה צריך להיות איזה בעל מידות בשביל להיות מתמטיקאי או להיות גרפיקאי או להיות אני יודע מה איזה מדען גדול וחשוב. אריסטו. כן, אנשים שהיו אנשים חכמים גדולים וכולי יכולו לראות אותם בדברים מסוימים מתנהגים כמו חיות טרף. אז מה? אין שום קשר. חיי בעלי החוכמה מבקשה, אומר הרמב״ם, בלא תלמוד תורה כמיטה חשובים. אדם צריך לשאוף כל חייו להגיע לשלמות, והשלמות היא אדם, אדמה לעליון. להיות דומה לבורא. להיות דומה לבורא, הקדוש ברוך הוא, תכלית השלמות, אתה צריך חייב להשלים את עצמך. אברהם אבינו השווה צורה ליוצרה. אברהם הוא אבי. אברהם אבינו השווה צורה ליוצרה. ואם אבינו הגיע למדרגה של שלמות, שלמות האדם השלם, וכן יצחק וכן יעקב, באבות הקדושים במרכבה לשכינה. שלמות. עם כל ימיהם, העיניים שלהם היו על השלמות. איך אני מגיע לשם? תראו, באמת בשבת האחרונה קראנו מעשה עקדה. אתם יודעים שכשאדם עושה מצוות, כל אדם שמקיים מצוות, וכל מצווה ומצווה שהוא עושה, הוא בורא מלאכים. עשה מצווה אחת, קרא לה פרקליט אחד, אתה בורא מלאכים. המלאכים של האדם, הם יכולים להיות מלאכים שלמים, כי המעשה היה שלם, ואם המעשה הוא לא שלם, המעשה חסר חלילה, אז המלאך גם חסר.
איך אמר פעם מישהו? אחד הגדולים אמר, יש אדם שיבוא לשמיים, יהיה לו הרבה מלאכים, אבל יש לו בית לוינשטיין, כולם שם, זה בלי יד, זה בלי רגל, זה בלי... יש לו מלאכים, זקנים, נכים. אתה רואה מלאכים פתאום מגיעים מכיסא גלגלים, אני יודע מה, מה זה? חצאי מצוות, רבעי מצוות. כן ולא, יש מעשה, אין מחשבה, יש מחשבה, אין מעשה. יש דברים צולעים. הגאון מווילנה, עליו השלום אומר, תקשיבו טוב, אומר המלאך, שם כתוב שהמלאך השם אומר לאברהם מן השמיים, מתי ידעתי כי יראה אלוהים אתה. ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. אומר לו המלאך, עכשיו אני יודע שאתה יראה אלוקים. מעליב. מעליב. אברהם אבינו, מה, עד עכשיו לדעת שאני יראה אלוקים? עברתי 9 ניסיונות, זה הניסיון העשירי. אחד בא אליך, תארך, בא לרב עובדיה. הלא, עכשיו אני רואה שאתה דתי. מי אתה רציני? מי אתה, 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 אתה צחוק. אברהם אבינו, מה אתה, אתה, תשמע, אתה ידעתי כי יראה לו כחזק וברוך, באמת. רבי חנניה בן זכאי אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, יאללה, קדיש. מה אתה? אתה רציני? רק עכשיו אתה יודע, לך לך מארצך, ניסיון, כל הניסיונות שעמדתי. אתה ידעת, מה, איפה היית עד עכשיו? אומר הגאון מווילנה, אתה ידעתי כי יראה לו כמעט. ממה? ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. אומר הגאון מבין, אתה יודע לך, אני יודע שאתה יראה שמיים? ממני. ממני אני רואה את זה. אני רואה שאני מלאך שנבראתי, זה היה מלאך שנברא מהמצווה הזאת. אני רואה שאני שלם. אני מושלם! אני יודע שאתה יראה אלוקים. מעשה עקדה! קשה! בא להיות שלם גם במחשבה, גם במעשה, איף שלם! רבותיי, אין פה פסיק של מחשבה של אולי, תשמע... השם אמר, יש לי מלא קושיות על אברהם אבינו. המדרש אומר שאחרי העקדה, הוא אומר, ריבונו שלום, עכשיו יש לי שאלות. עכשיו יש לי שאלות. איך זה יכול להיות שאתה אומר לי לעשות דבר כזה? אחרי לאברהם אבינו מלא שאלות. אני בעצמי אומר לאנשים לא להקריב את הבן שלהם שנים, ואני הולך לעשות דבר כזה. הבטחת לי ביצחק יקרא לך זרה. איך ביצחק יקרא לי זרה בזמן שאני מקריב אותו? 700,000 שאלות יש לי, אבל לא שאלתי כלום. אחרי שזה כבר היה, עכשיו אני יכול לשאול. אתם מבינים מה שזה? שלמות! במחשבה אפילו לא היה לו ערעור ולו הקטן ביותר. בישכם אברהם בבוקר. אין את המשכים. השם אמר לך לקחת את הבן שלך, בסדר. מחר, בצהריים, לפנות ערב, אתה יודע, בינתיים תקום, תאכל איתו איזה חביתה, איזה שקשוקה, תאכלו, תשתו, תקח אותו למסעדה. תשמע, עוד מעט אתה נפרד ממנו, זה הבן שלך. הבן שלך חיכית לו 100 שנה. מה? השכם, מי ביקש ממך? מי ביקש ממך למהר? על הבוקר, השכם אברהם בבוקר, והגמרא לומדת מזה שזריזים מקדימים מצוות. עבדינה כי זריזותת זה אברהם אבינו, מה קרה פה? אצל אברהם אבינו להקריב את הבן זה כמו קריאת שמע. אצל אבינו להקריב את הבן זה כמו ליטול לולב. אין שום הבדל. מה זה משנה? השם אמר להקריב, להביא לולב או להקריב את הבן? מה זה משנה? זה המצווה. הוא עושה אותה בשיא השלמות. אין לו מחשבה ואין לו ערעור. כל כולו בשמחה אין קץ. הוא הולך לקיים מצוות בוראו, בדיוק כמו אחד שהולך לנענע לולב, או להניח תפילין, או לקרוא קריאת שמע, או לאכול את המצה בליל הסדר. זה אברהם אבינו. שלמות. ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. ממני אני רואה את היראת שמיים. ממני, מהשלמות שלי, אומר המלאך, אני רואה מי אתה. מלאך שלם. רבותיי, לברוא מלאכים שלמים. הלב שלנו לפעמים הוא חצוי. רוצה ולא רוצה. אני רוצה ללמוד תורה, אבל אני לא רוצה. אני רוצה לקיים מצוות תורה, אני לא רוצה. אתה יודע, כן, אתה יודע, אבל... מה זה האבל הזה? אבל! אבל, למה? למה יאמרו הגויים? זה מה שמתחיל, כל השאלות והקושיות, ספק בגימטריה עמלק, כל הספקות האלה. שלמות מתחילה מהמחשבה, שלמות מתחילה מהלב, ומצאת את לבבו, נאמן לפניך. שהלב שלם, הכל טוב. כל הבעיות מתחילות מהלב. הלב של האדם לא יהיה חלוק על המקום, שלמות. אני יודע בוודאות, שמה שהשם מצווה זה כך צריך להיות, וזה הכי טוב שיכול להיות. אין לי הרהורים, אין לי ספקות, אין לי כלום. אם השם אמר, זהו זה. זהו זה. הוא אמר ויהיו ציווה ויעמוד, נגמר. ראית איזה, רבותיי, בואו נחשוב ביחד.
מה זה מאמר פיו של הקדוש ברוך הוא? תגידו לי, השמש מסודרת? בסדר השמש? אתה נותן לה טסט, היא עברה טסט, בסדר? שמש בסדר. והיין? גם בסדר. כוכבים? במסילות, אה? בסדר. הירח? שתבח שמו לעד. שינו פעם מהמסלול? לא, דויק. שתבח שמו לעד. מה עם העצים? גם בסדר. והפרחים? בסדר. בעלי החיים? מעולה. והאוויר? שתבח שמו לעד. חיסר משהו? בירחת. שלא חיסר בעולמו כלום, הוא ברא בבריאות טובות לענות מהבני אדם. הכל מדויק להפליא. אני אשאל אתכם שאלה, איך כל זה נברא? במעשרה מאמרות נברא העולם. 10 דיבורים של השם. תק, יאיו, ויאמר אלוקים, יהי מאורות, טטטה, טטטה, טטטה. 10 מאמרות נברא העולם. וואו. זאת אומרת שדיבורו של, ברוח פיו כל צבעם, דיבורו של הבורא יתברך, הוא בורא דברים מושלמים. אז אם השם בתורה שלו אומר לך, הוא מדבר איתך. באותו דיבור שהוא ברא את העולם הוא מדבר איתך. זאת אומרת שכל דיבור הוא שלמות. כל מצווה היא שלמות. כי זה כמו בריאת העולם. ספר תורה זה בריאת העולם. ברא רק, תסתכל כמו שברוך הוא ברא את העולם, ברא על מה? שלמות. אז כל מצווה, כמו שאתה יודע שהשמש היא מושלמת, כל מצווה שיצא מפיו של הקדוש ברוך הוא מושלמת. האדם בא ואומר, אבל, אתה לא צריך לך דומה על השמש, כן, אבל מה? תסתכל, תגיד, אתה נורמלי? 160 מיליון קילומטר מרחק בינה לבינה ואתה נשרף בקיץ. זה גודל, זה סמד טורף! וזה מבשל את הפירות, וזה נותן ויטמינים. אני עכשיו, הרופאים אומרים שמי שיש לו ויטמין D טוב, קורונה לא תידבק בו. אבל אחר שסנת יצרים לא עשים עליך, שמץ דקה ומרפא בכנפיה. השמש מרפא, והשמש מחיה, והשמש מהירה, והשמש מחממת, והשתבח שמו, את מבשילה את הפירות, הכל. כדור שעומד במרכז השמיים במרחק 150 מיליון קילומטר במדויק. טיפה הוא זז למעלה, הכל קופה, טיפה הוא יורד, הכל נשרף. החמצן שהקדוש ברוך הוא ברא באוויר שאנחנו נושמים, שבלעדיו אין חיות. כל אשר נשמת רוח חיים באפיו. זה החיים שלך. חיות של האדם, זה הנשימה שלו. כל הנשמה תעלה לי הללויה, על כל נשמה ונשימה ונשימתנו הללויה. רבותיי, הריכוז של החמצן באוויר, הוא מדויק עד להפליא. חמצן הוא דליק. לא ברמה שיש לנו. אם הרמה של החמצן הייתה טיפה יותר גבוהה, היית מדליק גפור, כל הגלובוס נדלק. אבל השם עשה רמה של חמצן שהיא מתאימה לבריאות לנשום, ומצד שני, היא לא תגרום נזק והצתה. מי יכול לעשות מעשים כאלה מדויקים? אז תגידו לי רבותיי, אם בעשרה מאמרות הוא ברא את העולם רק ב10 דיבורים, ובתורה יש כל כך הרבה דיבורים של הקדוש ברוך הוא, מה יותר גדול, העולם או התורה? בואו נשאל שאלה, מה יותר גדול, העולם או התורה? העולם זה 10 מאמרות, בתורה כמה דיבורים יש? כמה דיבורים יש בתורה? כל דיבור זה שלמות, שלמות! בא אדם ואומר, תשמע, יש לי שאלה, שאלה זה תמיד טוב, לשאול זה טוב? רק לא שאלה שהיא באה ממקום של תשמע, אם אני אקבל תשובה, אז אני אקבל את זה, ואם לא, אז כנראה שמשהו פה לא... הלו! לא! אתה שואל שאלה ממקום כזה שאני רוצה לדעת, אבל לא בזה אני תולה את האמונה שלי. אני מאמין בכל מקרה. אין כאלוהינו. אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. ואחרי זה אתה שואל, מי כאלוהינו? מי מה אתה עושה? צחוק. ראיתם פעם אחד אומר לך, תשמע, התשובה היא כך וכך, והשאלה... אתה נורמלי, איזה תשובה היא? תחיל את השאלה, תגיד תשובה. איך הוא מתחיל? קודם כל בתשובה. אין כאלוהינו. ואחרי זה הוא שואל, מי כאלוהינו? תגיד, אתה רציני? תתחיל, מי כאלוהינו, מי כאלוהינו? ותמשיך, אין כאלוהינו, את התשובה. אתם יודעים מה התשובה לשאלה, על התשובה עם השאלה? שלפני שאתה שואל שאלה מי כאלוהינו, קודם כל תדע שאין כאלוהינו. מה אתה שואל שאלות? קודם כל תדע שאין כאלוהינו. עכשיו, אחרי זה את מותחה לשאול. אחרי שאתה יודע בוודאות שאין כאלוהינו ואין כדוננו ואין כמלכנו ואין כמושיענו. ואת יודע שאין דברים כאלה, עכשיו אתה יכול לשאול שאלות, כי זה רק שאלה בהבנה, ואם אבין, אבין, ואם לא אבין, אז אני יודע שהשכל שלי קצר מלהבין. אבל לתלות את האמונה שלי בשאלה? מה? אתה יכול לשאול שאלות על הבורא? שאל שאלה על השמש, נראה אותך. אתה מבין את הבריאה?
אחד מעשרה מאמרות של הבורא אינך מבין. רבותיי, אנשים אומרים, אני לא מבין תורה, אז אני לא מאמין. אני לא מבין את השמש, אז אני לא מאמין. זה אחד מעשרה מאמרות שלו. התורה כולה, רבותיי, זה מאמרות של הקדוש ברוך הוא. איך כתוב שמה? יודוך אדוני כל מלכי ארץ, תשמעו עם רפיך. רבותיי, אנחנו שמענו במעמד הר סיני את הדיברות מפי הבורא, אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענו. שלמות! בא אדם ואומר, שמע, מה אתה מבין, מה אתה לא מבין, מה אתה כן? אברהם אבינו יודע דבר אחד, ברור. מה שהשם אמר, זה מדויק. מה שאני לא מבין, זה בגלל שאני קטן. אף אחד לא יכול להשיג את הבריאה. רבותיי, אף אחד לא יכול להשיג אפס קצהו של הבריאה, שיהיה מדען ויהיה חוקר, ויעשה סלדות באוויר. כמה שהם חוקרים במשך השנים הללו, כן? הם עדיין לא הגיעו לאפס קצהו של הבנת הבריאה. הם יודעים את זה גם במופיעם. לא צריכים מהם יותר מדי. הם טוענים במקומות מסוימים שלא יתכנו חיים לעולם. אין מציאות. הם אומרים, לפי הממצאים שלנו והחקירות שלנו והידיעות שלנו והדברים שלנו, לא יתכנו חיים במקום כזה ואחר. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים גם בעלי חיים חדשים הם גילו שהם לא חלמו עליהם? הם ראו איזה מנהרה. רבותיי, מנהרה שיש במים, זורמים במים, והמים שם רדיו-אקטיביים. אתם שומעים מה אני אומר לכם? רדיו-אקטיביים, מים עם קרינה. מים שאם בן אדם רגיל נכנס בפנים, בלי ליבוש מתאים, מת במקום. איך שהוא נכנס, תורותו מתכווץ. מת, נעלם בבן אדם. נכנסו צוללנים עם בגדים מיוחדים וצללו בפנים. יכול להיות שמישהו חי בפנים או לא? לא. יש בפנים דגים. כל מיני סוגי דגים משונים. איך? חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא עולם מאוד מיוחד. מי שחי בים לא יכול לחיות ביבשה. זה שבים תוציא אותו מהים ליבשה ימות. וזה שביבשה האדם או בעלי החיים זרוק אותם לים הם ימותו. כל אחד מקור חיותו. יש כאלה גם דו חיים. הוא יכול לחיות גם במים וגם בחוץ, כמו הצפרדע, כמו צב הים, כמו כלבי ים, ועריות ים, ופילי ים, לא משנה, יש. אבל תמיד יש את הממוצע. אומרת הגמרא, ויש לך את האש. מישהו פה יכול להיכנס לאש לחיות בפנים? אבני בית, חי בתוך האש, משהו, זה דבר כזה? חנות בלילה. אומרת הגמרא, מי שחי בחוץ נכנס לאש נכווה. האדם ייכנס לאש מת. סלמנדרה, שהיא נברת מן האש, אם היא יוצאת מהאש היא מתה, היא חיה רק בתוך האש. אין כאילו אינו. אפשר לחיות בתוך האש! סלמנדרה חיה בתוך האש. וזה מקור חיותה, האש נותנת לחיים. בלי אש היא מתה. חבית האש, מתה הסלמנדרה. אז מה אתה מבין מהחיים שלך? אי אפשר לחיות בלי אוויר. אפשר לחיות בלי אוויר. דג חי במים, איך הוא חי במים? אין שם אוויר? לא, יש לו זימים. מה זה זימים? הם מסוגלים לקחת חמצן מתוך המים. יש לו מערכת זימים. מי בנה את זה? National Geographic. יש כאן בורש, כאן בעל הבית, בברוח פיו כל צבע, מאמר אחד, ישרצו המים. ישרצו המים, ישרצו המים. אז יש לך במים, ממילה אחת של ישרצו המים, וואו, כמה מינים של דגים, כל מה שיש ביבשה, יש בים. תראו מילה אחת מה יצרה, רבותיי. אנשים אומרים, ספר תורה, על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות, איך אפשר? אמרה מספרת, רבי עקיבא. אמרה מסכת מנחות פרק הקומץ רבה, מספרת הגמרא. כשעלה משה רבנו למרום, מצאו לקדוש ברוך הוא שהיה יושב וקושר כתרים לאותיות. מה זה כתרים לאותיות? שעטנז גץ, בדק חיה. הכתרים האלה שמעל האותיות האלה, שין, עין, תת, זין, ג' צדיק. בדק חיה, בית, דלת, קוף. חת, יוד והה, רבותיי, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא. אמר לו, בוא נשאר, מלא לו למה לך, בשביל מה זה? אמר לו, אדם אחד, יש לי שעתיד לעמוד בעולם, בעקיבה בן יוסף שמו, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ, תילי תילים של הלכות. יבוא אדם וישאל, לא באמת זה רציני, מה על כל קוץ, תילי תילים, מיליונים של הלכות?
אתה לא חושב שפה הם מגזיבים אולי? 70 פנים לתורה. מה, רק 70? כל יהודי יש לו 70 פנים בתורה. אז כמה פנים יש? תכפילו. בכל אלה שנבראו מעולם ועד עולם, כמה פנים לתורה? ים שאין לו סוף. מה תגיד? זה לא מוגזם? ברוח פיו כל צבעם. במאמר אחד ישרצו המים נפש חיה. עם מאמר אחד, כמה דגים יצאו מהמאמר ישרצו? כל תילי תילים. סלמון ומלמון ועוד דגים שלא יודעים איפה הם. יש לך במעמקי העמקים דגים. בשכל, דג, אתם יודעים, כמה שיורדים יותר למטה במים. החוקרים אמרו, שלמה המלך אומר, מי נתן לרוח משקל? יש משקל לאוויר. אתם יודעים את זה? החוקרים לא האמינו את זה, אמרו שאין דבר כזה. אמרו, אם זה היה ככה, אז מהאטמוספירה עד כאן, הלחץ של האוויר שעלינו על כל בן אדם במסה, היה צריך למות. בסוף, יש משקל לאוויר. מה זה בסוף? זה בהתחלה, רק החמורים לא ראו. אבל שלמה המלך אמר את זה, חכם מכל אדם, זה תורה. רק מה, יש לאדם איזה מנגנון, לא יודע איך הם מסבירים את זה בגוף, שהוא יכול לעמוד בזה. רבותיי, מים, כמה שאדם יורד לתוך יותר לעומק, העומס של המים, אף פי שזה נראה אחיד, הוא יותר לחץ, יותר לחץ. ראו צוללנים, שהם יורדים למטה, יש להם לחץ. אם הוא עולה מכה אחת למעלה, מלמדים אותו כשהוא לומד צלילה, אסור לך לעלות מכה אחת. אם הוא עולה מכה אחת, הוא מתפוצץ. הוא מתפוצץ. אסור לעלות מכה אחת, עולים לאט לאט. הלחץ משתנה, מכה אחת מתפוצץ. זה מטורף. רבותיי, כמה שאתה יורד יותר למטה, הלחץ יותר גדול. אתה לא יכול לרד לאן שאתה רוצה. צוללת בנויה לרדת לעומקים. אם היא תרד קצת יותר מה שמותר לה, הצוללת נהיית פיתה. אתה יודע מה זה פיתה? אוניות שנפלו למקומות עמוקים בים, מצאו אותם למטה פיתה, הכל נמח. איך? מה? מהי? מה? לחץ. יש לך היגיון בזה? אתה מבין משהו בזה? קדחת, זה מה שאתה מבין. כלום. אבל זה מציאות. אבל יש דגים בעומקים, שלפי השכל הם יכולים לחיות שם. בעולם ברא אותם פחוסים. דג פיתה. הוא נמצא שם והלחץ לא מפריע לו. וכל זה נברא רבותיי במאמר אחד, ישרצו המים נפש. אז מה אתה אומר לי? תשמע, בתורה יש מה, אתה יודע כמה מאמרות יש בתורה? על כל מאמר תילי תילים. אם במאמר אחד יצאו כל כך הרבה דגים, לא יצא במאמר אחד תילי תילים, ספר לי אתה. ואנשים חושבים שמבינים הכל. מה אתה מבין מהחיים שלך? אתם יודעים מה זה הדבר הזה? זה אוצר שאין לו, אין לו. אין לו, אין לו, אין לו סוף. לא התחלה ולא סוף. זו התורה שלנו. אנשים מחפשים חוכמות. מה אתה מחפש חוכמות? יש לך תורה שכל החוכמות, הפוך בה והפוך בה, לכל הבא. אתם יודעים אחת השאלות ששואלים? איך אברהם אבינו? כתוב שאברהם אבינו קיים את כל התורה כולה. הכל. הגמרא אומרת שאברהם אבינו קיים את כל התורה כולה. היה אוכל מצות בפסח, יצחק אבינו, כתוב אצל לוט, והמצות אספה ויוכלו, זה היה ליל הסדר. אצל יצחק אבינו כתוב שני גדיי עיזים, שאלים חז"ל, מה דרכו של יצחק לאכול שני גדיים? מה זה יצחק בלוע? מה הוא זה? אלא מה פסח היה? אחד קורבן פסח ואחד חגיגה. אומרים חז"ל, כתוב בפסוק, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי חוקותיי, מצוותיי חוקותיי ותורותיי, אפילו תורה שבעל פה קיים אברהם אבינו. אומרת הגמרא, אברהם אבינו עשה עירוב תבשילין, עשה עירובי חצרות ועשה נטילת ידיים. אפילו תקנות של חכמים שצריכים להגיע, גם את זה הוא כבר ידע. רגע, איך, מאיפה ידע אברהם אבינו? כבוד הרב, החייד, באמא שלך כבוד הרב. תגיד לי, יש כאלה באים ככה, באמת, תגיד לי, איך זה יכול להיות? מה, זה רציני? מאיפה אברהם אבינו ידע את זה? הרי זה אפילו עוד לא חלמו על זה. שאלה יפה, לא? אחלה שאלה. לא יכול להיות. עוד לא ניתנה תורה, מאיפה יודע תורה? תשמעו, דבר מבין. ראיתי פעם את זה, אהבתי את זה כל כך, וזה כל כך אמיתי. הרי איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הסתכל קודשה בריך ובאורייתא וברא עלמא, נכון? כשמסתכל בתורה, חמדה גנוזה לפני הקדוש ברוך הוא, לפני בריאת העולם, תת כעד דורות, היה משתעשע. הסתכל הקדוש ברוך הוא בתורה, ולפי התורה הוא ברא את העולם. סתם, דרך אגב, לתת לכם מינוח. הרבה טועים במינוח הזה, אני רוצה שתהיו מונחים נכון בהוויות העולם. מה זה הסתכל קודשה בריך ובאורייתא ובעלמא? אתם יודעים, יש אנשים אומרים, אתה יודע ככה, לא זוכר מי אמר את זה, מדומני שזה הגאון מווילנה. אבל אנשים חושבים, בגלל שהיה יציאת מצרים,
אז יש ליל הסדר. לא! בגלל שצריך שיהיה ליל הסדר, השם עשה יציאת מצרים. אתה הבנת איך זה עובד? היה יציאת מצרים, תשמע, היה מתן, לא, בגלל שצריך שיהיה חג סוכות, אז השם עושים אותם בענני כבוד. העולם לא מתנהל, העולם לא מתנהל על פי מאורעות. המאורעות נהיו כדי ליצור מציאות של תורה. כי העולם מתנהל על פי תורה. זה היסוד הכי גדול בעולם. אין. אנשים חושבים שאין תורה, אתה מבין, זה יצא ככה. לא, מה זה זה? מה זה יצא ככה? בא לך אחד עכשיו מכין לך רביולי, אתה אומר, בוא נראה איך הוא הכין את זה. מה זה? איך יצא? לא יודע, זה רק, הוא זרק כמה דברים בפנים, יצא לו, הוא ייתן לך את המצקת בראש. מה זה? אתה יודע, זה... זה, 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 זה מחשבה, זה, זה שפים, זה סושה, פושה. אתם יודעים, עבדנו פה. השקענו שכל, השקענו המחשבה. חתיכת אוכל, כולה אוכלים אותו שלוש דקות והשם יעזור מעלה. אז איך אברהם אבינו ידע את כל התורה כולה? אומרים, קודשה ברוך הוא הסתכל באורייתא או ברא עלמא, לפי התורה הוא ברא את העולם. צריך שיהיה בעולם פסח, עושים יציאת מצרים. צריך שיהיה, אני יודע מה, כל מצווה כזו או אחרת, אז עושים את העניין הזה כדי שיהיה כך. אומרים חז"ל, אומר באותו ספר שראיתי אז, הוא אומר, ואברהם אבינו איך ידע את התורה? הסתכל אברהם בעולם וראה את התורה. הרי אם דרך התורה ברור את העולם, אז דרך העולם אפשר לראות את התורה. זה אברהם. הסתכל אברהם בעלמא וחזה אורייתא. הוא הסתכל בעולם וראה את התורה. כי אברהם אבינו לא מסתכל על הגשמי כמו שאנחנו רואים אותו, הוא רואה מה השורש הרוחני שלו. פה צריך להיות מצווה א', פה צריך נטילת ידיים, פה צריך עירוב ותחומין, פה צריך עירוב וחצרות, פה צריך עירוב תבשילין. הוא ראה הכל. כל השורשים הרוחניים. אנחנו רואים גשם, אברהם אבינו לא רואה גשמיות. מתי אבות הקדושים זה מרכבה לשכינה, זה אין לנו השגה לתפיסה בציפורניים שלהם. אז בא, איך אברהם אבינו ידע את התורה? הוא מסתכל בעולם. אני אשאל אתכם שאלה, אם אני אקח עכשיו מהנדס, עם מוח של מהנדס, אנחנו אין לנו מוח של מהנדס. אני יכול לתת לכם היום צילום חזה וצילום ריאות, אני אראה לך, אתה תבין משהו? אני אראה לך צילום של יד של מישהו שלא יודע אם יש לו שבר או נקע. אתה תדע? אתה לא מבין כלום. צריך להיות רופא בשביל לדעת לקרוא צילום. להבדיל מזה, מהנדס. אם אני אתן לך עכשיו לקרוא תוכניות של בניין, אתה תבין משהו? מי קשקש את השטויות האלה, תגיד לי, מה זה? אני לא מבין כלום. זה לא שטויות. זה תוכנית של בניין שלם, בדיוק איפה כל חודר יהיה, איפה יהיה הסלון, ואיפה שימו גם תדוד שמש, גם יש שם. איך רואים את זה? אתה צריך ללמוד. אני אשאל אתכם שאלה. מהנדס רואה תוכנית, הוא רואה בניין? רואה. אשאל אתכם שאלה אחרת. מהנדס רואה בניין, יכול לראות לפי זה תוכנית? גם רואה. הוא מסתכל על הבניין, הוא יודע איך נראה את התוכניות, הוא נראה את התוכניות. אברהם אבינו שהסתכל בעולם, הוא כבר ראה את התוכנית של העולם, הוא ראה את הספר תורה. הנה, הכל פה. זה אברהם אבינו. זה תיר, זה תיר, רבותיי, זהו זה. אין יותר מזה. שמהנדס מסתכל עליך, אנחנו מתפלאים שאנחנו רואים את אברהם אבינו, וואו! אתה רואה מהנדס שהוא לפי הצורה של הבניין רואה כבר את התוכנית, אתה מתפעל, וכשהוא מסתכל עליך הוא גם מתפעל. איך אתה לא רואה? אני אומר לך, אתה לא רואה. כשצדיק מסתכל על אנשים אחרים, הוא מתפלא איך הם לא רואים את הראיות הרוחניות שלו. כי אצלו זה בטבע, הוא... כאילו רבי חנינא בן דוסא מתפלא על הבת שלו. אני לא מבין אותו. מה? אתם מבינים? הבת שלו בוכה... מה קרה, אמיתי? למה זה בוכה? מה קרה? באמת, אין לנו כסף, אני... רבי חנינא בן דוסא, אני... לראות שבת זה חומץ. זה יין, זה מים. עודת לראות שבת. ביתי, פלא עלי עלייך, פלא גדול. מה פלא? תדליקי. תדליק חומץ אבא, בנו באמת. רבי חנינא בן דוסא, היא לא מבינה את אבא שלה והוא לא מבין אותה. הוא אומר לה, מה? למה את חושבת שבאמת שמן דולף? שמן לא דולף. אבא, שמן דולף, מה קורה אבא? שמן לא דולף. אז איך הוא דולג? אמר לה, כי השם אמר לו לדלוק. ממילא, אם השם אמר לו לדלוק, מה הבעיה שלו להגיד? מי שאמר לשמן וידלק, היא אמר לחומץ וידלק. הדליקה ודלק עד מוצאי שבת. חומץ דולג. וואו!
וואו, אנחנו מתפלים. רבי חנינא בן דוסא אין לו פלא. אני לא מבין מה אתה רוצה. אתה צריך אשפוז. אתה לא נורמלי. אני לא מבין אותך. שמן לא דולק. השם אמר לו לדלוק. מה נפקא מינה? השם שאל אותך שאלה. לקחתי מפה, שמתי על המפה הזאת, ולקחתי... אתה אומר, וואו. שמתי על המפה. איך שמת את זה לשולחן השני? והכל בסדר איתך? זה יכול להיות פה, זה יכול להיות שם. כאילו, אם השם אמר לשמן ונדלוק, לבקבוק הזה, אז הוא אומר, אתה תדלק. מה זה? אריה טורף! לא נכון! אריה לא טורף! נמשל כבהמות נדמו. אין חיה רעה מושלת בגופו של אדם, כן, נדמה לה כבהמה. חנניה מישאל ועזריה. סליחה, דניאל הצדיק. אריה טרף אותו? אריות ישבו לידו ושמעו דברי תורה שלו. אור חיים הקדוש ישב ליד אריות? שמעו דברי תורה שלו. אז מה? יש טבע? אין טבע. יש מציאות של אלוקות. ואת המציאות הזאת גילה כאברהם אבינו לכל העולם כולו. אברהם אבינו היה מגלה אלוקות בכל מקום שהיה מגיע. אנשים רואים עולם. עולם, אומר המהר"ן, פעם לשון היה אליהם, הכל נעלם. הקדוש ברוך הוא נעלם. נראה טבע. מה זה טבעי? מה פירוש המילה טבעי? שמישהו יסביר לי. מי עשה את זה? תשובה, טבע. לא הבנתי. מי עשה את הבית הזה? טבע. חברת טבע של התרופות? טבע. מה זה טבע? לא יודע, אתה יודע, התרבבו על זה ונהיה יסודות, עלו עמודים, נהיה חדרים, עפו מזגנים, בית. גם אשפוז בכפייה לא יעזור לך. אתה פשוט לא נורמלי. זה מתוכנן ומדויק עד להפליא שהחדר מדויק בדיוק לצרכיו של האדם. יש לו מטבח. ויש לו מקום למקרר, ושמו שם תקעים בדיוק בשביל הטוסטר אובן, ושמו תקע בדיוק במקום שמתאים תקע כוח לתנור ההוא, בדיוק תנור שיתאים, אני יודע, לאינדוקציה. תגיד לי, זה נראה לך שזה יכול להיות לבד? אתה השתגעת לגמרי. ובדיוק בחדר המתאים שמו את התקע בשביל הטלפון, והחדר המתאים לתקע לפקס. תגיד לי, אתם השתגעתם פה כולכם, בדיוק שמו שם דוד שמש. רבותיי, הקדוש ברוך הוא ברא עולם מדויק להפליא לצורכם של בעלי החיים. לדגים, אז בים, אז הוא הכניס לזה בים. טבע. אנשים פה השתגעו לגמרי. מישהו פה נפל על השכל. ואיך אנשים קונים את השטויות האלה? לא יחפוץ כסילת לבונה כי אם בהתגלות ליבו. הוא לא רוצה דעת. ודעת? אלוהים תמצא. אם אדם משתמש בדעת שלו, אשר ימצא את האלוקים. אבל הוא לא משתמש בדעת, אז הוא לא ימצא אלוקים. אז הוא מוצא כל מיני מדענים, מעדנים, מעדן שוקו, מעדן וניל, כל מיני מעדנים הוא מוצא. הוא לא מגיע לאמת, כי הוא לא רוצה אותה. לא יחפוץ כסיל תבונה, הוא לא רוצה, הוא לא רוצה אמת. האמת מגבילה, האמת מחייבת, האמת מכריחה. לא רוצה. אדם, אותה אדם שבא, חבר שלו אומר לו, אתה חייב לי מיליון דולר. הוא באמת חייב לו מיליון דולר. אם הוא יודע על האמת, הוא חייב מיליון דולר. מה עושה? כופר בכל, פטור מכלום. לא חייב לך כלום. מה הכי טוב מלכפור? תגידו לי אתם. כופר. זהו. אני לא חייב. אדם בא, כופר בכל. כופר בכל, פטור מכלום. מה, אני יודע במקצת? מודה במקצת טענה, חייב שבוע. אני הולך על הקצה האחרון, כופר בכל. לא רוצה לא שבועות ולא נדרים, וגם לא סומך על תרת נדרים. לא עושה. אתם שמעתם מה שזה? זה ככה. אמת? מארץ תצמח. אתם יודעים איפה צומחת האמת? בארץ. כתוב, ותשלך אמת ארצה. בדברית העולם השם שלך זרקת האמת על הארץ. אומר האדמו"ר מקוצק, נו, אז מה הבעיה? כולנו מה מחפשים בחיים שלנו? את האמת, נכון? לפחות בני התורה מחפשים את האמת. רוצים אותה. אומר האדמו"ר מקוצק, נו, אז איפה היא על הארץ? כופף, קח אותה. אומר האדמו"ר מקוצק, תקשיבו טוב. לא כל אחד מסכים להתכופף בשביל האמת. לא מוכן להתכופף בשביל האמת. עזוב, עזוב. אבא תן לי כוח, תחופף, תשאיר אותי, תשאיר אותי במצב שלי, אחי טוב לי, טוב, פשוט ככה. מתאים, אמרתי לכם פעם, אני זוכר שספרתי לכם את זה, פעם שכשהתחלתי את השיעורים שלי בגיל 22, התחלתי את השיעורים שלי ביהוד, הייתי הולך לקרוא לאנשים לבוא לשיעור, הייתי דופק דלתות. אתה יכול לבוא לשיעור, נסגרו לי דלת בפרצוף, לכי פה ידוס, לכי פה ימטופטר, יאללה, מה מבני ברק באתם להרוס לנו את העיר? אל תשאלו מה הייתי עובר, כל שבוע בזיונות, ברוך השם. יום אחד אני עובר באיזה גינה, כמו פארק כזה ביהוד.
אני רואה איזה אחד יושב. אמרתי, השתבח שמו לעד, צדיק אחד בסדום. נו, אולי ניקח אותו לשיעור. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי פעם, היה סיפור. היה איזה אחד הלך ברחוב. רואה איזה מישהו יושב על כיסא. סלח לי. איפה זה רחוב אלנבי? מסתכל עליו, עושה לו. בום בום. שם יעזור, שבועה שלמה. הוא נוסע. בא לשני, אח שלי, איפה זה אלנבי? הוא בכלל ברייס. הוא, אח סלח לי. הוא עושה חריקה. וואו. זה עשה. וואו, כולם שוגעים. עד שהוא בא, רואה איזה אחד נורמלי. אין לו לא פנוע ולא הונדה ולא כלום. יושב, קורא עיתון, אמר, השתבח שמו לעד, לפחות נורמלי אחד. אמר לו, אח שלי, תעשה לי טובה, אין לי כבר כוח. כבר 10 עברתי. כולם יש להם הונדות, אופנועים, וספות. כולם פה נוסעים. אני שואל אותם שאלה. תגיד לי איפה זה אלנבי? הוא אומר לו, מה, הם כבר נסעו? עד שיום משוגע יותר מכולם. חמנה לצלן. איפה נפלתי? גם אני בא, טוב, לפחות בבתים. לא זכיתי. אולי המשוגע הזה מהפארק. לא, אדוני. עכשיו, נעמדתי מולו. יש שיעור. הוא עושה לי ככה. אמרתי לו, מה? אמרתי לו, מה? אמר לי, אתה מפריע לי, מתאים לי הפנס. הוא מסתכל על האור. אמרתי, איך תדע, אולי הוא רואה אורות עליונים. זהו. הזיז אותי ונשאר עם הפנס. מה אתה יכול לעשות, תגיד לי? מה אתה יכול לעשות? תעשה את שלך, נמשיך הלאה. המשכתי הלאה, לא התייאשתי, זה ברוך השם. אבל מה שאני אומר זה, רבותיי, תראו. צריך לרצות את האמת. צריך להיות מוכן להתכופף בשבילה. להתכופף פירושו לוותר על הנוחות שלי. למען האמת, צריך לוותר על הנוחות שלי ועל הקשיים שלי ועל הבלבולים שלי ועל הכל. לדעת, אני במסלול נכון. אני בקו הנכון. תכיר באמת, אל תמרח את עצמך. זו האמת, זה מה שצריך להיות, זה מה שאני חייב לעשות, את זה אני הולך לעשות, אבל עד הסוף. כי אני רוצה לברום מלאכים שלמים. אני רוצה להגיע לשמיים שלמות. לא חצי. תראו בקנייני וענייני העולם הזה כמה אנשים רוצים שלמות. הוא רוצה את הבית הכי טוב, את האישה הכי יפה והכי טובה, ואת המקצוע הכי טוב, ואת הכי מכניס והכי זה, ואת המעמד הכי טוב. הכל הוא רוצה הכי טוב. אח שלי, לגלות לך סוד, כל מה שאתה רוצה לעולם הזה, מבטיח לך שזה הולך להיגמר. גם אם יהיה לך את כל הכי טוב, בסופו של דבר, האישה שלך, כמה שתהיה הכי טובה והכי יפה, היא בסוף הולכת ומתכווצת, ונהיה צקנה, וסקנה שמספרת לך פעם הייתי יפה, אתה מתקשה להאמין? את רצינית? אמא, את אומרת? יכול להיות. איזה זקן אומר לך, אתה יודע איזה חתיך הייתי פעם, אתה רואה אחד חתוך, איזה חתיך. לא מסתדר לך, נכון? לא מסתדר לך. איך יכול להיות שהוא יפה פעם? זה לא יכול להיות. אני רואה מולי עכשיו משהו אחר לגמרי. זה הגיוני? בסדר, אם אתה אומר. אם לדין, נקבל, חזק וברוך. קשה לך. חבר'ה, הכוח לא נשאר, היופי לא נשאר. השכל בדי נעלם. למי? לאלה שלא עוסקים בתורה. אמרה אומרת, כל זקני המארצות, כל זמן שמזדקנים, דעתם מתאפשת עליהם, נהיה אהבל. זקני תלמידי חכמים, כל זמן שמזדקנים, דעתם מתווספת עליהם. עוד ינובון בשיבה, זה שנים ורעננים יהיו. איך הרב שרעבי עליו, שלום סיפרנו לכם עליו. איך מרן הרב עובדיה, גיל 93, תראה אנשים בגיל 70 ברחוב, מלבלים שטויות. תראי, גדולי עולם, תראו הרב כדורי קרוב לגיל 120, הרב אלפנדרי מגיל 120, אנשים, מעצלול כמו יין, איזה תשובות. תראה שיבדל לחיים טובים עם הרב קניאבסקי. שיבדל לחיים. תראה, עליו השלום היה הרב גרנמן בבני ברק. עד רגעו האחרון, איזה צלילות, איזה חוכמה, רופאים רועדים ממנו. חוכמה, צלילות דעת. הם לא מכרו את השכל שלהם אף פעם. אבל אדם בלי תורה, הולך ודועך. הולך ומשתבש. שווה דבעתה קורא להם הגמרא. אין מה כלום. אז הכל יישאר פה, הכסף והכל,
בסוף הגוף מתכווץ ונרקב ומת, לא נשאר ש... אז מה יש לך מהעולם הזה? שאתה כל כך תורח בשבילו. עולם הבא שהוא נצח. אתה יודע כמה אתה תרצה את השלמות שם? אתם יודעים כמה אנחנו נתגעגע ונקנה בחיים ונגיד איזה טיפש זה, אתה רואה אותו טיפש. אם אני הייתי חי במקומו עכשיו, וואלה, מה הייתי עושה? למה הוא כבר רואה את האמת שם? אנחנו, שישאירו אותנו בבחירה בורא עולם. לא מראה לנו את העולם הבא, כי אם אדם יורש שנייה אחת את הגיהנום ואת העולם הבא, את הגן עדן, לא היה חוטא בחיים שלו. אין מציאות. ואולי מפסיק כל רגע מלעסוק בתורה ולקיים מצוות. כל הבעיות מתחילות מזה שכן, מאמין ולא מאמין, כן מבין ולא מבין, ויש לי שאלות ויש לו ספקות ויש לו... הלו, מי לא רוצה להגיע לשלמות בעולם החומרי הזה, השקרי הזה? כולם רוצים. איך תגיד לי שבעולם הבא לא תרצה שלמות? כן תוותר שם לעצמך? מה? תראה את אברהם אבינו. כתוב שכל אחד שהוא הולך ונפטר מן העולם פוגש את אברהם אבינו. אברהם אבינו יושב על פתחה של גן עדן. אתה תראה את האבות, אתה תתעלף, תגיד, וואו, מה זה? איך אני לא זכיתי? מתי הגיעו מעשה למעשה אבותי אברהם, יצחק ויעקב? יכולת, לא עשית. התרשלת במלאכה, ויתרת לעצמך, ריחמת על עצמך. אבל עכשיו אני עייף, עכשיו אני צמא, ועכשיו אני רעב, ועכשיו אין לי כוח, ועכשיו לא בא לי, ועכשיו... מה אתה רציני? ככה אפשר לבנות עונה? בחיים לא. צריך ללמוד מאותם אנשים שתראו אותם איך הם עוסקים בעולם הזה. אותם השירים, איך הם קמים בבוקר, באיזה דבקות במטרה, ואיך הם עובדים. רבותיי, בחורי ישיבה הולכים בצהריים לנוח, תספר לבן אדם עובד שתנח בצהריים. חיים טובים, אה? בצהריים, תחיים. מה, אתה לא נח? איזה נח? אתה יודע מתי נחים? בקבר כתוב פי נון, פה נח. שמה זה נח. עמי נח, זה שמה. הנה, הוא קם בצאת החמה, חוזר בצאת הנשמה, מגיע הביתה, נופל במיטה כמו מת. הוא לא יודע איך מיטה נראית. ואתה בחור ישיבה, מנחה, ארוחת צהריים, חבר'ה, שינה, והשעה, והקפה, והסיגריה, וה... הלו, בסדר, קח קפה, סיגריה, תנוח, אבל אל תמוד. מה אתה יושב? מה, צריך את חיית המדים להוציא אותך? יאללה, קום! בוקר הוא עושה טובה שהוא קם. בוא נה, אנשים מחמש בבוקר יוצאים לעבודה, מסעיות, 4:30 בבוקר, אנשים על ההגה. 4:30 בבוקר אנשים על ההגה. מה מבקשים ממך לקום? לתפילה? גם שם אתה עושה... תגיד, אתה רציני? מה? לא, אין לי כוח. ואם היית בצבא עכשיו? פקד, תעיר אותי עוד שעה. מה זה? אתה יודע, יש מקום שאתה יכול לישון בו טוב. יש לנו כלא, דווקא תוצרת הארץ, משהו טוב. אתה יכול שם לישון כמה שאתה רוצה. אבל זה לא נכון. כלא צבאי, זה משטר. שברים לך את העצמות, גם בבוקר, בזמן, טק, טק. הבן שלי היה בכלא הצבאי, אמר לי, אבא, הרגו אותי. שבוע, כמעט מת. משדרים, מקלחות בחורף, יוצא לך צינור עם מים קרים. שברו אותו שם, שבוע, לא יכל לסבול. כלא הצבאי זה לא כלא אזרחי. גם בכלא לא תנוח. אז מה? תפוס את עצמך לידיים, תהיה רציני, תשקיע, תגיע להישגים. שלמות. אדם חייב לשאוף לשלמות. חייב להציב לעצמו פסגה, לשם אני רוצה להגיע. אני חייב להגיע לשם, והימה. לא יגיע, לא עליך המלאכה לגמור. ואין אתה בן חורין להיבטל ממנה. אתם יודעים, השבוע אני הולך ואני חושב על המאמר הזה. מה זה ואין אתה בן חורין? אני הולך ואני חושב, מה זה ואין אתה בן חורין? תגיד, ואין אתה פטור ממנה. בוטי, עלה לי חידוש בסייעתא דשמיא, אני חייב לשתף אתכם בהרגשה שהרגשתי באותו רגע, עפתי. אמרתי, יודע מה הפשט? אומר לך, אתה ואין אתה בן חורין להתבטא ממנה. אם אתה חושב שתתבטא ממנה, אתה תהיה בן חורין? אתה תהיה העבד הכי גדול. אתה לא בן חורין שאתה מתבטא ממנה. מי שמתבטא בתורה לא נהיה בן חורין, שמתבטא בתורה מתחיל להיות הכי מסכן בעולם. הבן חורין האמיתי זה אין לך בן חורין למישהו עוסק בתורה. ואין אתה בן חורין להיבטל מהדרך שאתה מתבטל, זה לא חירות. זה מוות.
השלמות של האדם, רבותיי, זה דווקא בעסק התורה, דווקא בידיעת התורה. עוד ינבון בסביבת השני ורעננים יהיו. כל הזמן אתה עסוק, וכל הזמן, העולם הזה בכלל לא מפריע לך ולא מזיז לך. לא נוגע לך. אוכל, כן אוכל, לא אוכל, כן שינה, לא שינה. בסדר, צריך את זה, כך לא ישובח ולא יגונה. להפוך את זה למטרת חיי? חיים לא. זה מסייע, מסייע, אין בו ממש. מסייע, בסדר, חזק וברור. לעשות מזה מטרה? המטרה של אדם נולד בשביל לאכול? זה פשוט. בשביל לישון? יושבים בקבר. רבי יוחנן, הבת שלו אומרת לו, אבא, אתה לא יושן מספיק. אתה לא יושן מספיק, אתה כל הזמן לומד. אמר לה ביתי, יבואו ימים שיושנים מלא. ומרוב שיושנים לא רוצים לישון יותר. זה בקבר. ככה אמר לרבי יוחנן. לישון, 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 לישון. בסדר? זה המטרה של החיים שלך? אני עוד פעם מספר לכם. אני אומר לכם, בחג סוכות זה, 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 זה כיף אילאי לשבת בסוכה וללמוד ולמצוץ ככה את, מתוך הסוכה את הלימוד. זה כיף אילאי. אני אומר לכם, השנה הייתי אחרי הקורונה, ואחד השאריות שהקורונה עושה לבן אדם זה העיפות שהיא לא נתפסת, שאף אחד לא ידע. אני אומר לכם, זה שלא נדע. החולשה שהייתה לי זה היה משהו לא אמיתי. אתם יודעים, בחג סוכות אני הייתי כאן בבוקר, הולך מתפלל, חוזר, אוכל משהו, יושן עד הצהריים. קם בצהריים, אוכל משהו, מתפלל, יושן עד הלילה, אחר כך בלילה יושן עוד הפעם. ככה כל יום. אתם לא מבינים איזה חיסרון היה לי, בוא, לתפוס משהו ככה, להרגיש את הסוכה. שינה, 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 שינה. זה נורא והיום, אבל מה לעשות? זה חולי, מה אתה עושה? אתה יכול להילחם? אסור. חייב להקשיב לגוף. אדם שאנשים צריכים להבין שלפעמים שבאמת חייבים, הרופאים אומרים, תקשיב לגוף שלך, הוא מדבר איתך. תדעו לכם שאחד הדברים הכי הכי חשובים בכל ליבר מינן שלא יבוא, זה המנוחה של האדם. הרופאים אומרים, לא אוכל, לא כלום. אומר, תראה את החיות. ראיתם פעם חיה פצועה, אתה יודע מה היא עושה? נכנסת מתחת לעץ, שוכבת. רק מזה מבריאים. עיקר הריפוי, תן לגוף לנוח. הגוף נח, יש בפנים מערכות שכבר עושות העבודה, מלחמות בפנים. כדוריות לבנות, אדומות, יש שם קסח, מלחמה שם. תנוח. יש כאלה חושבים שצריך לאכול, יש להשתגע, הגוף לא צריך הרבה אוכל שהוא חולה. הפוך. אנחנו אומרים, כשאתה אוכל, כשאדם אוכל הרבה שהוא בחולי, אז הגוף מתאמץ לעכל את האוכל, ואין לו מספיק אנרגיות לרפא את עצמו. הוא מתעסק בדברים אחרים. עזוב אותו. לכן מעט, כמה שאתה מרגיש שגוף צריך, די. אין מה לעשות. זה הגוף מדבר איתך, אומר, תשמע, אני צריך לנוע. צריך להקשיב, אין מה לעשות. אם אתה רוצה באמת לחיות, ואחר כך יש כאלה חושבים את עצמם גיבורים והם לא נחים, ואחרי זה בר מינן זה חוזר אליהם ובגדול ושלא נדע. אבל אני אומר, רבותיי, מה זה שינה? שינה זה מוות. שינה זה חידלון. כל אחד צריך לדעת. אברהם אבינו לא חיפש להקל על עצמו. אברהם אבינו לא ריחם על עצמו. שהשם אמר לו ברית מילה בגיל 99, הוא עושה לעצמו ברית מילה בגיל 99. לא בא רב מחבוד ומלות, הוא חתך לעצמו. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה מטורף. והוא מל את עצמו, והוא מל את עבדה, והוא מל את... כולם הוא מל. ויאמר לאברהם יצחק בנו בן שמונת ימים. ואברהם אבינו הולך ושוכר, לוקח את הבן שלו לעקדה, וכשהוא חוזר הוא רואה שאשתו נפטרת. איזה ניסיונות! בוא נה, אני הולך לעשות מצווה כזאת, זה מה שמגיע לי בחזרה, ואלה הרבה יהיו חיי שרה. מה זה? ויקום אברהם לספוד לשרה ולבכותה, נקרא השבת הזאת, כתוב חף קטנה, בכה מעט, למה חף קטנה? בכה מעט. למה בכה מעט? מה יש לבכות יותר מדי על העולם הזה? היא הלכה למנוחות שאננות, אף אחד לא נשאר פה. תראו איזה שלמות, איזה עוצמה של בן אדם. זה פשוט להצדיע, זה לעבוד נפעם ולהגיד, וואו. יותר מפליא מכל הבריאה זה להסתכל על אברהם אבינו. זה משהו פלא. אדם ששום דבר לא מכופף אותו. זאת קומתך דם מטל לתמר ושדך לאשכולות. כמו תמר עומד, אומר המדרש, לא זז, אומרים חז"ל במסכת סנהדרין, ככה נאב מישאל ועזריה, שיצאו מאברהם אבינו, שהוא עמד בניסיונות, הם עמדו כמוהו. לא הצליחו לכופף אותם. השתחוו לסם של נבוכדנצר, עומדים, לא זזים. זרקו אותם לכבשי הנש, כמו את אברהם אבינו. ויצאו ממנו, כמו אברהם אבינו גם כן. אני עומד, לא נכנע. איתן. חזק. כולנו צריכים לדעת, בידינו הכוח, בידינו העוצמה.
הנשמה שלנו היא חצובה מתחת כיסא הכבוד, והיא חלק אלוה ממעל. יש לה כוח עליון, יותר ממלאכי שרת. אל תזלזל בעצמך. אל תזלזל בכוחות שלך. ותדע שאתה יכול להגיע גבוה מאוד. והאדם ששומע סיפורים הגדולי צדיקים, במקום שיתחזק מזה, הוא נחלש מזה. איפה אנחנו? איפה אנחנו? מה הוא עושה בזה? אני בחיים לא יהיה כזה. שמה סיפור הסיפורי צדיקים? שתראה עיניך רואות את מוריך, תסתכל ותראה מודל לחיקוי. מרן הרב עובדיה שראה גדולי עולם, הוא ראה אותם בתור מודל לחיקוי, אמר אני רוצה להגיע לשם, והוא הגיע. הרב שרעבי עליו ושלום ראה צדיקים גדולי עולם, ראה אותם מודל לחיקוי, והוא הגיע. כל אחד יכול להגיע. רק מה? אנחנו יאשים את עצמנו. נראה לך שאני יכול להגיע. לא תגיד אף מקום. תעשה. קובץ על יד ירבה. עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, ופתאום אתה רואה, הוא אני לא מאמין על עצמי. תסתכל מה אני כבר יודע. למה? כי לא ויתרת לעצמך. תוותר, תשאר בכלום. בורא עולם יעזור לנו. שאנחנו נזכר רבותיי באמת. צעידך בעקבי הצאן וראי את גדיותיך על המשכנות הרועים, הרועים האמיתיים. אברהם, יצחק ויעקב, משה, דוד, אלה הרועים, ללכת אחרי הרועים האלה. שהם היו חביבי עם כל הכוח והעוצמה, בלי ויתורים בדרך. לא ויתרו לעצמם ולא רחמו לעצמם אף פעם. שזה מנסקו והגיעו לאן שהגיעו. העולם יעזור לנו שגם אנחנו נזכה בעזרת השם להתחזק. בתורה ובירת שמיים תאורה. בשלמות, נשאוף לשלמות. לא לוותר לעצמנו. מי שאין לו שאיפות לא יגיע בחיים שלו לשום מקום. לשאוף לשלמות. על ידי זה, בעזרת השם, באמת נזכה ככה, שהשם יתברך יראה אותנו ככה, באמת מתקרבים אליו בכל הלב, ודאי שהוא יבטל את כל הגזירה הנוראה הזאת, כל המגפה הזאת, ואת כל הצרות האלה. נזכה בקרוב לגאולה שלמה, אמן, כן יהי רצון.